שמיני. טוב, די, חס, חמשושה, עופי מכאן. עזבי אותה, תני לה לקנות משהו, את גם ככה כאן. תני לה לקנות משהו, את רצינית? בא פה כל הזמן דקה לפני מתמטיקה עם השמיני שלה. די, חלה, יש לה לסבול אותה יותר. נו, יש לה מבחן. אני יודעת שיש לה מבחן, בשבועיים קודם יש לה מבחן. כמה מכך להבין, אני צריכה להגיע לפה מוקדם יותר, 2 3. שמיני. עופי מכאן. די, אחות, רחמי עליה, באמת. חייבים לעזור לה. אני לא יכולה לראות אותה ככה יותר. איך לעזור לה? צריך לגמור אותה וזהו. חמשושה, קחי את זה. חיוך. בלי חיוך. מה את עושה? מעלה סרטון לטיקטוק. את רצינית? מה זה יעזור לה? איפה את חיה? האינטרנט מדהים. בטיקטוק אחד את מגיעה לכל כך הרבה אנשים. מישהו ירים את הכפפה. רק צריך לדעת איך לערוך את זה. זאת חמשושה. היא לומדת איתנו כאן באולפן התחש. כבר שבועיים לא הכניסה סוכר לפה. לא בגלל שאין לה כסף, בגלל שהיא כל פעם שהיא באה לשמיני, הוא נסגר. באמת כואב הלב. היא ילדה מנומסת, נקייה ויפה. היא ילדה מקסימה וזקוקה לזריקת גלוקוז דחוף. תוסיפי בסכנת הכחדה, זה חזק. לא, אני לא רוצה לשקר כאן. אני לא שנייה הורגת אותה. ובסכנת המתה. נקודה. שתפו. סימן קריאה, סימן קריאה, סימן קריאה. חמשושה, עזרה בדרך. שמיני. נו די, זה באמת אני מתחרפנת כאן. מה קורה עם זה? שישית? נו, באים לקראת אותה מכאן או מה? בינתיים חלש קצת. יש תגובות על זה בכלל? מישהו שיתף? יש לייק אחד. מהדס. איזה מקסימה הדס. טוב, תביא, תני לי את זה, תני יודעת לנסח. זה הבעיה שלך, תפנו את הלב של האנשים. תחייש אותם, בוא נראה. אני חמשושה, מלא, באולפן שילה. הנה, פוסט. הנה, בבקשה. איך זה? תביא לראות. לא, זה הרבה יותר זורם עכשיו. נכון? רץ יפה עכשיו, גם 20 שיתופים, 30. חייב לדעת איך הגעת באנשים, איך להרגש אותם, איך אני אנשים בפעולה, הנה. שלום, כאן זה אולפן שילה. כן. איפה הילדה הזאת? נו, החמשושית. הנה, כאן, הנה. שמיני. את לא מתביישת? ככה להרוס את השם של האולפנה? חלאה. איפה היא? איפה החמשושה? מה את חושבת לעצמך? אנשים קוראים את זה, מה זה? בושה, גועל נפש. כן, בושה. אנשים מתאמצים, בונים פה מבנה כדי שאת תוכלי ללמוד כאן, מה את חושבת לעצמך? אתם מבינים את הבושה? טפלו בי. עלק טפלו בי. אנחנו נטפל בה, אל תדאגי. נטפל בך טוב. שיט, המפתח. רוצי, חמשושה, רוצי! צריך את